אז רגע, אתה יודע מה, לפני שאתה תשאל אותה את השאלה, אנחנו רוצה גם לצרף את חברת הכנסת איילת שקד, יושבת ראש סיעת הבית היהודי. אתה כאן איתנו אחמד טיבי, אז הנה בוא, ניתן לך להגיב לדברים האלו. אני רוצה לנצל את העובדה שעורך דין רייזנר נמצא פה, מומחה לדין בינלאומי. האם ישראל ביצעה ולו פעם אחת במלחמה הזאת פשע מלחמה כלשהו? תראה, אני לא הייתי בתוך האירועים בפנים. בטח אתה עקבת אחרי מה שאתה רואה בטלוויזיה. אז התשובה היא, בוא, השאלה היא טובה, ואני אענה לך. היא כואבת יותר מאשר טובה. קודם כל, אף פעם לא נעים שישאלו אותך כזאת שאלה. אני אגיד לך מה ברור כבר עכשיו. ברור שחמאס ביצע אלפי ועשרות אלפי פשעי מלחמה. זה אני שם בצד. האם ישראל הפרה את המשפט הבינלאומי? ברמה האסטרטגית של צורת קבלת ההחלטות, האינדיקציות שאני ראיתי הן לא. אני גם הייתי מאוד מקווה שגם כל המקרים הנקודתיים שיבחנו, אני רוצה לשאול אותך, לא, רגע, תן לי רק להשלים את התשובה. אני עקבתי אחרי העבודה שלך, אתה מומחה בלהכשיר את כל פעולות צהל גם בכיבוש וגם במלחמות. ולכן אני מקשה עליך, האם הפצצה של בית ספר אונורווה, שהאחראים של אונורווה, האום, פנה לצהל לפני הפצצה 30 פעם, ואמר שלאנשים האלה אין לאן ללכת, לא להפציץ את בית הספר. פנה, הזהיר, פעם, פעמיים, שלוש, עשר, 30 פעם. ובכל זאת ישראל הפציץ את בית הספר. אתה שואל כדי שאני אענה? תראה, אתה, רגע, חבר הכנסת טיבי, אתה אומר להכשיר, כשאתה יוצא מנקודת הנחה, שמראש ישראל ביצע פשעים. מה זאת אומרת להכשיר? מי שמפציץ בתי ספר. מי שיורה מבתי ספר. לא, אז זו נקודת הזינוק. אתה יודע עובדות? זאת נקודת הזינוק. אני חולק על דעתך, עובדתית. לא, אני לא יודע את העובדות, אתה יודע אותם כנראה. עובדתית. כאשר האום אומר, יש, תראה, הפלסטינים הם כנראה... האום אומר זה לא אירוע כזה פשוט. האום שמום, כן. לא, אני לא אמרתי האום שמום. ישראל רוצה את האום רק כדי שיציל את התחת שלה. אז אני אומר לך, כאשר הפלסטינים נמצאים בתוך הבית, מפציצים להם את הבית, הם עוברים לבית חולים כי הם פצועים או שהם הרוגים, ואז מפציצים את בית החולים. אחר כך הם עוברים לבית ספר כי צהל ביקש, צהל, הצבא התוקף, ביקש שיעברו לבתי ספר של אונרווה, ואז הוא מפציץ את בית הספר. איפה הפלסטינים ילכו, לים או לבית קברות? זה פשע מלחמה, מר רייזנר. אז התשובה שלי שקודם כל את העובדות שאתה מציג אותם פה כאילו היית שם, אני עוד לא יודע. אני פשוט רואה את מה שאתה לא רואה, כי בתקשורת הישראלית אתם לא רואים הכל. גם דובר שהיה פגיעה של ירי מוטעה של חמאס לעבר אותו בית ספר של אונרה, וגם... אתה מאמין לשקר הזה? נראה שגם אתה מאמין. שישה בתי ספר של אונרה, ירי שגוי. והעובדה שהחביאו בפנים את הרקטות. אגב, משפחת הבוג'מה, אתם מכירים את המשפחה הזאת? את הסיפור של משפחת הבוג'מה? כשראית את אותה כתבת פינית, שבזמן שהיא משדרת נפלט לו בטעות לכל הכתבות שאתם הבאתם. אוקיי. עזה היא אזור הצפוף, צפוף האוכלוסין הגדול ביותר בעולם. אי אפשר אחרת. זה לא נכון. זה מה שיש. אבל כאשר מפציצים אוכלוסייה אזרחית, הפצצה, הרעשה, באלטרריה, פצצות מרגימה, הורגים מאות, הורגים אלפים. אפשר בבקשה להגיב לאסופת אי האמיתות האלה? קודם כל, עזה הוא לא האזור הכי צפוף בעולם. דרך אגב, לידיעתך, גוש דן צפוף יותר. דבר שני, היו הרבה מקרים שבתוך מבנה אונרה היו רקטות וטילים. אז באמת, באמת, אם יש לך איזושהי דאגה לעם הפלסטיני, תבוא בטענות לחמאס שמשתמש בנשים וילדים כמגן אנושי לרקטות שלו. במלחמה הזאת יש צד אחד שהרג אזרחים וצד אחד שהרג חיילים. שטייסיו יצאו להפציץ מתקני שיגור עם ארבע פצצות וחזרו לבסיס עם שלוש פצצות, מכיוון שהיה איזשהו ספק קל שבקלים, אתה לא נותן לי לדבר, אבל אני אמשיך בכל זאת, מכיוון שהיה איזשהו ספק קל שבקלים שיש שם בלתי מעורבים. אין צבא מוסרי יותר מצבא הגנה לישראל. צבא שטובח באזרחים הוא צבא לא מוסרי בעליל. הלוואי ולאנשים מהעם הפלסטיני היה קצה קצהו של המוסריות. טוב, אתה לא נותן לי לדבר, אני הקשבתי לך ואתה לא נותן לי לדבר.
את קראת לטבוח באימהות של פלסטינים. אוקיי, בוא נעצור. אתה לא נותן לי לדבר. אני מגיע, אני... אתה לא נותן לי לדבר. אתה לא נותן לי לדבר, זה חבל. להרוג אימהות של פלסטינים. תסלח לי. בדף הדמגוגיה שלך והשקרים שלך. אי אפשר לנהל ככה דיון. אי אפשר לנהל ככה דיון. חבר הכנסת טיבי, יכול להיות שבעליך... חבר הכנסת טיבי, אנחנו לא יכולים לשמוע אותה. האם להפציץ ולהרוג אימהות של פלסטינים? אימהות, תקשיב, זה כואב מה שאני אומר. חבר הכנסת אחמד טיבי, כל אזרח, אתה מוכן להרגיע אותו בבקשה? אתה מוכן להשתלט עליו? מה זה מספיק? אנחנו חייבים לנהל דיון. היא קראה להרוג אימהות של פלסטינים. הבנו, אמרת את זה. חבר הכנסת אחמד טיבי, אני אתבע אותך בבקשה. חבר הכנסת אחמד טיבי, אני מבקשת שלא תחזור על השקרים המתועבים האלה. אני מעולם לא אמרתי דבר כזה. אני מצטערת על כל אזרח פלסטיני בלתי מעורב שנהרג. וזה תוצאה... את צבועה. אתה צבוע, ואתה גם במקרה הפחות טוב, אתה במקרה הפחות טוב דובר אי אמת, או שאפשר להגיד שאתה שקרן. את בושה למין האנושי. את בושה למין האנושי. אוקיי, בסדר. טוב, אנחנו הגענו למקומות שלא רוצים להגיע לצערנו. אי אפשר לנהל ככה את הדיון הזה. אנחנו נצא להפסקה. כן, אפשר לנהל כשתוקפים חברי כנסת ערבים. חס וחלילה, אבל אתה לא מוכן להקשיב. לא כשתוקפים אישה שקראה להרוג אמהות של פלסטינים. טוב, עצרנו בנקודה הזאת. נצא להפסקה ונמשיך. אנחנו נרדוף אותך באופן משפטי על האמירות האלה. נראה מה...